חברים וחברות, כבר כמה פעמים במהלך ההיסטוריה היה כמעט סוף העולם. כן חברים, היום אנחנו הולכים לדבר על סיפור אמיתי בהיסטוריה, מלחמה בין שתי מעצמות ומשבר אחד ומיוחד שכמעט גרם למלחמה גרעינית ולמלחמה שהיה לה פוטנציאל לשנות לגמרי את פני ההיסטוריה ואולי אפילו לגרום לשואה גרעינית שתהפוך את כדור הארץ לשממה אחת גדולה. שמעתם אותי נכון? היום אנחנו הולכים להיכנס לאחד הסיפורים המטורפים ביותר בהיסטוריה, על יום גורלי אחד בו בן אדם אחד היה חייב לקחת החלטה, לקבל החלטה אחת שתשנה את פני ההיסטוריה לנצח. החלטה אחת לא נכונה יכולה לגרום למותם של מיליוני אנשים ברחבי העולם. זה לא היה הרגע המסוכן ביותר במלחמה הקרה, זה היה הרגע המסוכן ביותר בהיסטוריה האנושית. עכשיו כמו שאמרתי, העולם כבר כמעט נהרס כמה פעמים, לפעמים בגלל הטבע ולפעמים בגלל בני האדם. ומהו הדבר הכי מסוכן, כל כך מסוכן שהוא תיאורטית יכול למחוק את כולנו מעל פני כדור הארץ? נשק גרעיני. ומה קורה שלשתי מעצמות ענק בעולם יש נשק גרעיני ושתיהן לא ממש אוהבות אחת את השנייה? הגיע הזמן לדבר על משבר הטילים בקובה. משבר שכמעט גרם למלחמה גרעינית וכמעט והפך את המלחמה הקרה המפורסמת למלחמה של ממש. אבל מה זאת המלחמה הקרה? מלחמה שהתקיימה במשך יותר מ-40 שנה בין הגוש המזרחי, ברית המועצות, לבין הגוש המערבי ובראש ארצות הברית. וביניהם הייתה המלחמה הקרה. אבל מה זאת מלחמה קרה נועם? זאת מלחמה... בלי באמת מלחמה. מלחמה בלי קרב, בואו נגיד ככה. ונועה, מה הלוז? מה זה מלחמה בלי קרב? זה אפילו לא נשמע כמו מלחמה, זה נשמע כמו שתי מדינות שסתם רבות ביניהם. ככה אני מדבר על זה בראש. אבל אל תשחקו, כי המלחמה הזאת, המלחמה הקרה, הייתה קרובה מאוד להיגמר באחת המלחמות האכזריות ביותר שידעה האנושות. הסכסוך הגדול בין ברית המועצות לארצות הברית כמעט והתפרץ לגמרי באותו משבר גורלי, משבר הטילים בקובה. אבל למה רוסיה וארצות הברית בכלל רבו מההתחלה? מה קורה פה? לברית המועצות ולארצות הברית היו אמונות שונות ושיטות שונות לנהל את המדינה, והשיטות האלה התנגשו, כל אחד חשב שהשיטה שלו היא הכי טובה. אבל למרות חילוקי הדעות שלהם, דווקא בזמן מלחמת העולם השנייה הם היו ביחסים טובים, כי היה להם אויב משותף, בן אדם מוזר עם שפה מוזר, אני לא יודע אם אתם מכירים. בזמן מלחמת העולם השנייה, הרצון להיפטר מגרמניה חיבר בין המדינות. ארצות הברית שלחה לרוסיה כמויות אדירות של כסף, מזון ונשק, ואפילו התקיימו פגישות בין מנהיגי המדינות. אבל אחרי מלחמת העולם השנייה, פה כל הכיף מתחיל. כל אירופה נשארה הרוסה לגמרי ועסוקה בהתאוששות מהמלחמה. גרמניה התפרקה לגמרי ונשארה חסרת כוחות, ותנחשו מי הם שתי המעצמות הגדולות שעדיין נשארו. כמובן, ברית המועצות, שיצאה מהמלחמה מחוזקת ובעלת צבא שלם וגדול. ואם אתם מבולבלים ואומרים לעצמכם, נועה, מה זה ברית המועצות? כאילו אין כזאת מדינה. ברית המועצות, הרבה לפני שאני נולדתי, הייתה מעצמת על, היא הייתה שרויה על שטח מטורף, היא הייתה מאוד מאוד חזקה, ובסופו של דבר, בשנת 1991, ברית המועצות התפרקה לגמרי, ובשטחה יש כמה מדינות שונות וביניהם רוסיה. בכל מקרה, המעצמות הגדולות שנשארו בחיים אחרי מלחמת העולם השנייה, היא ברית המועצות, שעצמה מלחמה מחוזקת ועם צבא שלם וחזק, ואפילו הגדילה את שטחה על ידי סיפוח מדינות אחרות, וארצות הברית שבכלל לא נלחמה בשטחה, ויצאה ממלחמת העולם השנייה כמו גדולה, וביטחונה מובטח בזכות טריק קטן, נשק קטן שאני לא יודע אם אתם מכירים אותו, נשק גרעיני, הפצצה הגרעינית. שמעתם אותי נכון. המעצמות המשיכו לריב ביניהם על שטחים, התערבות במלחמות שונות, פעולות ריגול, תחרות על כוח ואיומים צבאיים רבים. אבל הכל הגיע לשיא באותו סתיו בשנת 1962, כשהנשק הגרעיני נכנס לתמונה. ותאמינו לי, הדבר האחרון שאתם רוצים במלחמה זה נשק גרעיני. במהלך ההיסטוריה הפילו רק שתי פצצות אטום, ושתי הפצצות האלה בלבד הרגו יותר מ-100,000 אנשים. עכשיו תדמיינו לעצמכם שתי מדינות שונות יורות נשק גרעיני אחת על השנייה. לא נשמע כיף בכלל, לא נעים בכלל, ומאוד מאוד מסוכן. ודרך אגב, אם אתם רוצים לשמוע על כל מה שקרה ביפן וכל מה שקרה עם הנשק הגרעיני, על הירושימה ונגסאקי, מוזמנים לפנק ולייק, ואם אני אראה שיש תמיכה, יהיה סרטון. אחרי שבאנו את כל ההיסטוריה למה שקורה, הגיע הזמן להתחיל בסיפור. הסיפור שלנו בקובה מתחיל עם עלייתו של רודן חדש, דיקטטור חדש, פידל קסטרו, זהו שמו. פידל קסטרו שהקים משטר קומוניסטי והחל במגעים עם ברית המועצות. ומה הבעייתיות פה? האמריקאים לא כל כך אוהבים את ברית המועצות. ומה עוד יותר בעייתי? קובה ממש ממש קרובה לארצות הברית. זה לא ייגמר טוב, מילא האמריקאים בסדר עם זה שיש איזה מדינה קומוניסטית רחוקה במזרח, אבל שיש מדינה קומוניסטית כל כך קרובה אליהם, זה לא בא להם בטוב, בכלל. בתקופה הזאת, אם הייתם אומרים לאמריקאים קומוניזם, הם היו כנראה חושבים על השטן. באותה רמה. בכל מקרה, ארצות הברית אמרה, לא לא לא, זה לא בא לי בטוב מה שקורה פה. האמריקאים הטילו חרם על יבוא סוכר מקובה, והיחסים לאט לאט יידרדרו. נשיא רוסיה התערב והכריז כי אם ארצות הברית תאיים על קובה, הוא יגן על האי בכל מחיר. בכל מחיר. זה לא נשמע טוב, וזאת נקודת ההתחלה של המשבר הגדול ביותר. הסיפור הזה, המלחמה שהולכת להיות עוד שנייה, היא כמו מסרט. אני עדיין לא מאמין
שזה משהו שקרה בחיים האמיתיים. בגלל שלאמריקאים היו בסיסים צבאיים באיטליה וטורקיה קרוב מאוד לברית המועצות, נשיא ברית המועצות רצה גם הוא להתגונן ולהתקרב לאמריקאים, והוא אישר את הבקשה של קובה וסיפק להם נשקים גרעיניים. שמעתם אותי נכון, זה מתחיל להיות מעניין. מבחינת הרוסים, קובה זה היה מקום מושלם שנתן להם הזדמנות לשים את הטילים קרובי הטווח שלהם ממש ליד חופי ארצות הברית. בגלל שהם פחדו מהתגובה של האמריקאים, הרוסים החלו להעביר טילים גרעיניים לקובה בסודיות, וזהו חברים, היה משחק מסוכן. והעברת הטילים התחילה את המשבר הגדול ביותר שידע המלחמה. ב-14 לאוקטובר 1962 גילו מטוסי ריגול וצילום אמריקאים כי בקובה נבנים אתרי שיגור טילים. האמריקאים היו חייבים להחליט מה לעשות. למרות דעותיהם של רוב הבכירים, נשיא ארצות הברית באותה תקופה, ג'ון אף קנדי, התנגד לפלישה צבאית לקובה. מה שהם לא ידעו זה שקסטרו בדיוק באותו זמן היה משוכנע שהאמריקאים הולכים לתקוף, והוא ניסה לשכנע את הרוסים לתקוף את אמריקה בנשק גרעיני לפני שלאמריקאים תהיה הזדמנות לתקוף ראשונים. שני הצדדים התלבטו כל הזמן עם השאלה מי יתקוף ראשון והאם כדאי לתקוף בנשק גרעיני. כל צד ידע שלשני יש נשק גרעיני והוא מוכן לתקוף. מצב מאוד מאוד מסובך. כל אחד ידע שאם הוא זה שהתחיל את המלחמה, הוא יגרום למלחמה גרעינית וגם למותם של מיליוני אנשים חפים מפשע. מצד שני, אף אחד לא רצה לחכות ולא לעשות כלום בזמן שהצד השני מכין את נשקו הגרעיני. המצב מאוד מאוד מסובך. המשך ההיסטוריה היה יכול להיות כל כך שונה אם שני המנהיגים האלה לא היו בתפקיד. ולמרות הלחצים ולמרות ניסוי השכנוע של קסטרו, כרגע אף אחד מהנשיאים לא לחץ על הכפתור. ב-22 באוקטובר הודיע נשיא ארצות הברית ג'ון אף קנדי לעם האמריקאי על זה שהוא מצא טילים גרעיניים סובייטים בקובה. תחשבו איזה מפחיד זה, אתה בתור אזרח אמריקאי, בוא נגיד שאתה גר בפלורידה, לא מספיק שאתה גר ליד משולש ברמודה, שזה כבר מפחיד. עכשיו אתה חי, ואתה מפחד, ואתה גר עם הידיעה שבלחיצת כפתור אחת, כל העיר שלך, ואולי כל המדינה שלך, יכולה למות, אתה יכול להיכחד, למות, ככה. בלחיצת כפתור אחת ואין לך שום שליטה לגבי מה שקורה. קנדי כמובן רצה להעיף את הטילים הגרעיניים כמה שיותר רחוק מקובה. הם הרבה יותר מדי קרובים לארצות הברית מבחינתו. בשביל זה האמריקאים החליטו להתיר עוצל יומי על קובה. אבל זה עצבן את הרוסים. נשיא רוסיה רשם בתגובה לקנדי כי הפרה של החופש של קובה בשימוש במי ים ובאוויר בתחום הבינלאומי זהו אקט של אגרסיה, והוא מקרב את המין האנושי לתחילתה של מלחמת טילים גרעיניים. לא, זה לא נשמע טוב, זה לא נשמע טוב. אמא אני מפחד, אמא אני מאוד מאוד מפחד. ודרך אגב, אם אתם חושבים נועם, למה אתה מדבר מוזר ולמה אתה משתעל כל שנייה או למה אתה מדבר מאוד מאוד מהר, אני מדלק את ריאות כרגע ועם אנטיביוטיקה, ואני כרגע מרגיש מספיק טוב בשביל לצלם סרטון, אבל כנראה לא מספיק טוב בשביל לדבר מספיק ברור, אז אני מצטער. שני הצדדים הפכו ליותר ויותר אגרסיביים. אף אחד לא מוותר והמצב נהיה יותר ויותר מסובך ויותר ויותר קרוב לתחילת... למה לי גיוק באמצע משפט? לתחילת מלחמה. המשבר ממשיך, הרוסים דרשו שהאמריקאים יעיפו את הטילים שלהם מטורקיה. מטוס אמריקאי הופל מעל קובה וב-27 לאוקטובר התרחש משבר הצוללות. הנקודה הכי מסוכנת והכי קרובה, החלטה אחת מתחילתה של מלחמה גרעינית. מי עם האנשים שהיו שם? מה קרה שם? החלטה אחת ששינתה את פני ההיסטוריה. הבן אדם שהציל את העולם. וחברים וחברות, כל מה שאתם שומעים פה זה סיפור אמיתי לגמרי שאשכרה קרה, ואני לא מאמין שהוא אשכרה קרה. ב-27 לאוקטובר, באותו יום לאמריקאים כבר הייתה תוכנית להשתלט על קובה. אותו יום בו קסטרו המשיך לשכנע את הרוסים לתקוף את האמריקאים, באותו יום, 11 משחטות של הצי האמריקאי ונושאת מטוסים אמריקאית איתרו צוללת סובייטית בשטחי קובה. כן חברים, לרוסים היו צוללות ולא סתם צוללות, טילי טורפדו המצוידים בראשי נפץ גרעיניים. מה לעזאזל? המצב מסתבך יותר ויותר. האמריקאים עולים על הצוללת הרוסית B-59 ומשליכים עליה פצצות עומק. לא במטרה לפגוע בה אפילו, אלא במטרה לגרום לה לצוף מעל המים ולהתגלות. זאת הייתה כל המטרה של האמריקאים. אנשי הצוות בתוך הצוללת היו מנותקים לגמרי. הם לא היו בשום קשר עם המפקדים שלהם במוסקבה כבר כמה ימים, ולא היה להם שום מושג מה קורה. לא היה להם מושג שהאמריקאים לא באמת תוקפים אותם, אלא רק מנסים להזהיר אותם. בצוללת הייתה אפלה תקשורתית, ואנשיה לא ידעו אם מלחמת עולם שלישית כבר התחילה או לא, לא היה להם מושג מה קורה. מפקד הצוללת היה משוכנע שהאמריקאים תוקפים אותם, והתוכנית שלו הייתה לשגר טילי טורפדו גרעיניים לעבר הכוחות האמריקאים, מה שהיה גורם למותם של אלפי חיילים אמריקאים והרס של כל הצי האמריקאי. ודבר הזה סביר להניח היה גורר תגובה של האמריקאים שהיו מפציצים בקובה או בברית המועצות. הרוסים היו תוקפים חזרה את האמריקאים, וכך חברים הייתה מתחילה מלחמת עולם שלישית, מלחמה גרעינית, שהייתה גורמת למותם של מיליוני אנשים ברחבי העולם, אם לא עשרות מיליוני או מאות מיליוני אנשים. הכל היה בהחלטה אחת, האם הצוללת הרוסית תתקוף את הצי האמריקאי. החוק בצוללות הוא ששלושת הקצינים הבכירים ביותר היו צריכים להגיע כולם להחלטה אחת, כולם להסכים אם לשגר נשק גרעיני או לא,
ואם לא כל שלושת הקצינים הכי בכירים מסכימים, אי אפשר לקחת החלטה. שני הקצינים הראשונים הסכימו ורצו לתקוף את האמריקאים, אך למרות הלחץ המטורף של חברי הצוות והלחץ המטורף של חשיבות המצב, וסילי, הקפטן, הקצין החמוד שלנו, התנגד להתקפה. ההחלטה הייתה בידיו, בידיו של בן אדם אחד. אם הוא היה מחליט לתקוף את האמריקאים, כל פני ההיסטוריה, כל העולם שלנו היה נראה שונה לגמרי, וכנראה מיליוני אנשים חפים מפשע היו מתים. אם הוא היה מחליט לתקוף את האמריקאים בנשק גרעיני, כנראה שזה היה גורם למלחמת עולם, ולמרות כל הלחץ מסביב ולמרות כל המפקדים שלו, הוא לא הסכים לתקוף את האמריקאים, ובכך אפשר להגיד שהוא הציל את העולם. הבן אדם הזה אשכרה הציל את העולם. איך הכל מסתיים, נועם? מה קרה בסוף? אני מניח שאתם מבינים שבסוף לא כל העולם נהרס, אחרת לא הייתי פה בשביל לספר את הסיפור. זה אשכרה מטורף, זה כמו בסרטים של הגיבורי על, שעוד שנייה כל העולם נהרס, ואז בסוף בשנייה האחרונה בא הגיבור על, שמציל את כולם. הוא הגיבור על, הוא גיבור על בחיים האמיתיים. בסופו של דבר, קנדי הודיע בפומבי כי הוא מקבל את התנאים של הסובייטים לסילוק הטילים, הספינות של הרוסים פנו לאחור, הרוסים מוציאים את הטילים מקובה, וקנדי בתמורה מסיר את המצור הימי על קובה ומעיף את הטילים האמריקאים מטורקיה. לאחר חזרתם לרוסיה, רבים מחברי הצוללת נתקלו בזלזול מצד מפקדיהם. הרוסים התעצבנו על חברי הצוללת שלא הגיבו לאמריקאים. אבל רק שנים לאחר מכן התגלה איזה אסון כבד נמנע באותו יום. רק בשנת 2002 הסיפור יצא לאור וכולם ידעו עליו, ורק אז העולם מבין כמה באותו יום העולם היה קרוב למלחמת העולם שלישית, וכמה גיבור הבן אדם הזה, שאני לא יודע איך לבטא את השם הרוסי הזה, וסילי ארכיפוב, אני מניח. ומאז 2002 כולם מבינים איזה גדול הוא, איזה אמיץ הוא, ואיך הוא בן אדם אחד מנע מלחמת העולם שלישית, והוא נחשב כגיבור, הוא נחשב כבן אדם שהציל את כל העולם וגם אותנו, את כל העולם. טוב חברים, זה הסרטון של היום בסדרה ידעתם, אני מקווה שלמדתם משהו חדש. זה סיפור בין המטורפים ביותר שעברתי עליהם בשביל הסדרה הזאת, אני חושב המטורף ביותר. זאת הבעיה, אתם יודעים, אנשים לא אוהבים היסטוריה והם פשוט לא מכירים את הסיפורים הנכונים בהיסטוריה. יש סיפורים כל כך מטורפים בהיסטוריה, פשוט מלמדים אותנו את הסיפורים הלא נכונים. לכמה רשומים אתה חושב שתגיע בחודש הקרוב, ומה הציפיות שלך להמשך הערוץ? שאלה טובה. אני אגיד לכם את האמת, המטרה שלי הייתה 100,000, וברגע שאתה מגיע ל-100,000 זה כבר לא כל כך משנה הרשומים. וואו, עליתי מ-116,000 ל-117,000. הכל מרגיש כבר אותו דבר. המטרה שלי כבר לא רשומים. כמובן שעוד אנשים שמגיעים ואוהבים את הערוץ ומצטרפים למשפחה, זה מבורך. אני חושב שהמטרה שלי כרגע היא ליצור תוכן שאני אוהב באופן קבוע, להפוך את זה לשגרה. לשמר קהל פעיל שאוהב את התוכן שאני אוהב ומעריך אותי, גם להגיע להרבה קהל, כמובן, אני אשקר אם אני לא אגיד שלהגיע למאות אלפי אנשים זה כיף, זה מאוד מאוד כיף, להגיע שכל סרטון מגיע להרבה תמיכה, והרבה קהל שאוהב, הרבה לייקים ותגובות, זה כן עושה לי טוב על הלב. ועכשיו כמובן, אחרי שסיימתי כבר 85% מהבגרויות, יש לי הרבה מאוד זמן פנוי בבית, ואני לא רוצה ללכת לעבוד במקום אחר, אני רוצה להפוך את זה לעבודה שלי, כי אני באמת נהנה מזה. אני עבדתי מאוד מאוד קשה שנים בשביל להגיע למקום הזה עכשיו, שבו אני יכול להגיד שאני הופך את יוטיוב לפול טיים ג'וב, לעבודה מאוד מאוד משתלמת שאני מרוויח בה, כסף מאוד מאוד מכובד, אבל גם זה תלוי. זה קשה, כי יוטיוב פתאום החזירו והפילו עליי עוד דולרים צהובים, מה שאומר שנגיד על הסרטון עם הקורונה, לא הרווחתי שקל על 200,000 views. שזה חרה. אני בחרדה מזה, אני מאוד מאוד מקווה שלא יגיע עוד גל של דולרים צהובים שאומרים שאני לא יכול להרוויח כמעט כלום על כל ההשקעה שאני עושה פה. כי כשאין דולרים צהובים ויש דולר ירוק על סרטון, זה ממש כמו עבודה, זה פשוט חלום. אתה עובד קשה, מעלה סרטון, גם הסרטון מוצלח ואנשים אוהבים אותו, ואתה גם מרוויח עליו לא מעט כסף. וזה פשוט חלום, זה אופטימלי, זה מדהים. אני מאוד מאוד מקווה שאני לא אחזור לתקופה של דולרים צהובים, כי אני יודע שאם לא היה לי דולר צהוב, זה פשוט הרבה מאוד כסף שנלקח לי מהידיים, על עבודה שאני בכל מקרה עושה. אלפי שקלים, אם לא עשרות אלפי שקלים, שנלקחים לך מהידיים, וזה מאוד מאוד מבאס. אבל כן, כרגע המטרה שלי לצלם לכם סרטונים לקהל שעדיין נמצא פה ואוהב ותומך, ולשמר את הקהל כדי שעדיין יתלהב מסרטונים ועדיין יתלהב כשהוא רואה כשבלודרו פלוס מעלה סרטון חדש. זו הייתה השאלה היומית, אם אתם רוצים שהשאלה שלכם תהיה בסרטון הבא, מוזמנים לפנק עם אשטג השאלה היומית בתגובות, אינסטגרם, נועם נקודה אמיר, לעקוב! אני הייתי נועם, אתם הייתם אתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי, אוהב אתכם הכי בעולם.